שמקבל שם גם איזה מכה בפנים ולא מצטרף להתקפה. קיצ'ן וסימחון מצטרף, וסימחון עם השלשה הראשונה, בינתיים המשחק נעצר. לא הולך לו היום. 1-8 כבר מהשדה. באחוזים זה 13, סימחון! יהיה כאן עוד הזדמנות לאלעד שמובילה ב-11, זה עדיין יתרון C. טרידוויל לסימחון, סימחון! הוא בעצם החליט למסור לקיצ'ן שלא לוקח את השלשה. אפשר להבין למה, קיצ'ן שחקן של 5-27 השנה ל-3, וזה למה, 1-8 מ-3, בינתיים סימחון, סימחון, כל הדרך לסל, וסימחון שם את זה בפנים, דרוקר ביטל את פסק הזמן שהוא ביקש. שוב סימחון, הגנה מצוינת של שוחמן, סימחון מחצי מרחק, סל גדול של עמית סימחון. לא יודע, היה לו מקום בשביל להשתלט על הכדור הזה. עכשיו טרדואל, עושה את סימחון שעולה לעוד שלשה, וקולע עוד שלשה, 4 שלשות לעמית סימחון, 14 נקודות. מאבד את הכדור, קיצ'ן עכשיו מוביל את המתפרצת לטרדוויל! 6 פעמים, שעשה את זה העונה, עם 6 כבר, ועכשיו יכול לעשות מזה 8, עושה מזה 8, עמית ברקץ, פשוט פנטסטי. שתיים מהשדה. סימחון עכשיו. עושה כדור ללויד שמוצא את זה פנוי לגמרי ל-3, ותופר את השלשה הזאת. לויד. עמית סימחון. דרך מסל, וזה גלגל את הכדור הזה פנימה. זה ברור של אילת. קיצ'ן לסימחון. מונה את הזווית לשלשה, אז הוא נכנס. בואו עושה את השתיים נקודות ראשונות לאילת הערב. עוד כבר קולעד ראשון לציון ברבע הזה, ויש עוד קצת פחות משתי דקות. סימחון בינתיים, שימחון בצד השני. 5 שלשות על נגד חיפה. אילת יכולה גם להשוות עכשיו, יכולה להוריד לאחד הפרש, זה בדיוק מה שהיא רוצה לעשות עם סימחון! סל ועבירה! להביא סימחון, יכול להשוות עכשיו. בהגנה שלו שם על הוצאת הכדור של שולמן. ועכשיו הוא מספיק נלהב, ואילת יכולה לעלות עכשיו ליתרון, וזה בדיוק מה שעושה עמית סימחון. לויד. ג'ורדן לויד. לסימחון, סימחון הולך כל הדרך. סל ועבירה על עמית סימחון. הופה, הנה סימחון, סוף סוף, נחזיר את זה ל-4. סימחון נכנס ואיזה יופי, עמית סימחון,